התקפת ירי על השער של השינגימל, התקפת ירי על הכיסאון. בבוקר התעוררנו לרעש עצוב של יריות ופיצוצים. תחושות קשות היו, אבל לא ידענו עד כמה שזה ביום ראשון. בשמיני לאוקטובר, אמרנו, כולם מתפנים מפה, היה צריך לארוז מהר מהר. זה עידית ומיכאל, התנפלו עלינו בבקשה, בואו מהר אלינו. ונסענו לביתן. חשבנו שאנחנו באים לכמה ימים, וכמעט חצי שנה אנחנו כאן. שושן פורים שמח, חשש לאירוע ביטחוני בגזרה. צומת שער הנגב נחסמה לתנועה, וכן צומת נתיבות לכיוון סעד. זה הקבלת פנים. זהו, לא שכחנו כלום. את באתי מאוטו שלך? לא, לא, אנחנו נוסעים במיניבוס, רק שאתם צריכים לעלות למעלה. נכבה את האורות. אני לא מאמינה. לא מאמינה. תחייך. תחייכי, ירי. איפה הפרנו? אז ספרי. החלטתי לעלות לישראל. בגיל 16 וחצי, אחרי סיפור חיים של בריחה מפולין, והגענו בסופו של דבר ללונדון, הלכתי לסוכנות היהודית, אמרו, יש אולפן בקיבוץ הדתי, וככה הגעתי לכאן, וככה הכרתי את בנימין, כשאנחנו הקבוצה מהאולפן עבדנו בשדה, הוא היה מנהל שלנו, הבוס שלנו. אני עוד לא ידעתי עברית, ממש, והוא רצה ללמוד אנגלית, כביכול, וזה היה סיפור. סבוש, להתראות, אני אוהבת אותך, שיהיה נסיעה טובה. יצאנו לדרך. אכן. בשעה טובה. היי, שרה. איפה אתם? אנחנו עוד מעט עברנו את שער הנגב. אה, יופי, אני פה ליד הבית שלכם. וואו, כל כך מוקדם. אז את יודעת מה, במקום לחכות לי, את יכולה, כשאנחנו נגיע, אני אגיד לך איפה, לבוא לאוטו ושם נעשה את המפגש הרגשני. הכיכר נשארה יפה, כמו שהיא הייתה. בנימין. כן. תזדהה אתה. אנחנו נהיה שמאלה. שלום, מה נשמע? אנחנו מסעד. אנחנו חוזרים לסעד עכשיו. בוא אתה. בוא אתה, נכנס ימינה. ברוכים הנמצאים. ברוכה. היא מחכה לנו, היא מחכה. ברוכה הבאה. דליה שלי, דליה שלי, דליה שלי, אתה לא סתם, בואי נעמוד על אותו גובה. איי, איי, איי. בנימין היה כבר מוכן לחזור מזמן, מזמן. ותמיד אמרתי, אין כמו בית. זהו, הבית, הבית. הבית נשאר בית. הכי טוב בבית, אה? ממש. בית זו תחושה שאין לך כשאתה לא בבית. זו תחושה של זה שלי. זה שלי ואני פה בביתי. שאריות של נרות בשמחת תורה. כל דבר מזכיר את היום הזה.
מלחמות. כשאני הגעתי היה פדיון, היה... מסתננים היו. אנחנו לא נכנעים לרוע שלהם, לא נכנעים. אנחנו חוזרים לביתנו. גם אם יהיו תקופות פחות שקטות, זה עדיין ביתנו. עם ישראל חי ואנחנו נמשיך להיות. וקדוש ברוך הוא יהיה תמיד לצדנו, הוא יגאל אותנו.